חשבנו שצריך קלוז'ר, גיא. קלוז'ר? קלוז'ר. גם אתה רוצה לקבור אותנו ולסגור? להניח פרח. יאללה. מבולבלים גם אנחנו, הכל קורה כל כך מהר, מחכים לרגע של נחת ומועדון שמקטר. חדשות זה לא על אחרים, אין עליי גם כשאני ישן. יש פה שבט וכפתן גבורה, מיליוני מסכים ברשותכם. אז מה אני עושה פה פאקינג חוץ מלצפות? אני אהיה הגיבור, יהיה למה לחכות. מספרים לך כל ערב סיפור, אתה רואה את התמונות, הכל בקיצור. אם אתה רדום כתבתי עוד שיר, אם אדום יש ציור שיסביר. ואם אתה בנטפליקס אז הבנתי מראש, אבל תבין שהאמיתי רק תתחל לא תדרוש. מבולבלים גם אנחנו, הכל קורה כל כך מהר, מחכים לרגע של נחת במועדון שמקטר. על מי נסמוך שיספר את הסיפור? קשה יותר להפנים את השיעור, להפריד עובדות מתוך השקרים, מתי תשוקות כבוד וכסף קובעים. להיות עכשיו אקטיביים שרוצים שיפור, סוף היום בחדשות זה רק תחילת הסיפור. היום שהיה, היום שיהיה, כמה מקום נתתי היום למחר טוב יותר. תמיד יש ברירה, אני לא פה במקרה, אני עם חולל, יוצא מעצל, עשה ותראה. לפעמים אתה פוגש בחדשות חבר, אחד שמדבר איתך בלי לכוון לאף אחד אחר, אומר תבינו, תעשו שייר, התפקיד שלנו תמיד יהיה לבדוק ולאשר. זה היה היום שהיה, טוב שהיה וטוב שיהיה. תודה גיא. תודה לכם חברים. ריגשתם.